נתחיל מהסוף, לפי דעתי הפעם הולך להיות אוכל טעים. איך אני יודע? יש לי הרגשה, תראו. א', הגיעה אריזה יפה, ממש. זה בכלל שישטעוק. שישטעוק אומרים? תכף נדבר על כל הדברים. הקורונה שינתה עניינים, אני מאוד אוהב אוכל לבנוני. אז אחת המעדניות שגם ככה אני קונה שם מדי פעם, מגרב, פתחו ממש ליין של אוכל לבנוני שאפשר להזמין הביתה. אוכל לבנוני, תקשיבו, אם אתם שואלים אותי, זה המלך והמלכה או המטבח הערבי. והאמת, בכל העולם הערבי טוענים שהרבה מאכלים הם שלהם, אבל רובם העתיקו מהלבנונים, ביירות, מסעדות, ידע. בגליל אנחנו מגלים חלק מהדברים. נכנסתי לאתר שלהם, בחרתי, אתם יכולים לראות גם את הדברים שהתחבטתי לגביהם. והגיע הדבר הזה, שוב פעם, לא רק לי, עשיתי באמת עוד פעם, מה שאני עושה בדרך כלל במעדניות, אני לוקח משהו כזה משפחתי, משהו שיתאים כאילו לארוחת ערב, למשפחה. אוי, זה נראה יפה. נתחיל עם להרוס את האריזה היפה. אני רואה שעל כל דבר הם רושמים שחס ושלום לא נתבלבל. לא שאנשים מבינים מה כתוב פה, כן? תגיד להם שישטעו, יבינו שזה בצק, פחמימות. אבל תראו, זה יפה. עם פרגית כמובן, ותבלינים. לא, ציפינו שהפרגית תהיה בלי תבלינים. זה כבר ארוחה. תראו איזה יופי. מתחילה פה תופעת רוק בפה. יואו, תשמעו, זה מסוג הדברים שלא משנה באיזה מצב של רעב אתם. גם אם אתם שבעים, אתם רואים את הבצק הזה עם הטחינה, העוף, הבצל בטבון וכל זה, עם הכוסברה, לא כוסברה, פטרוזיליה, סליחה. לא להגיע לשאר הקופסה, אבל תראו איזה יופי. תראו, זה הכל ככה. אולי איזה ביס קטן, אני כבר מלכלך פה את הכל לפני שאנחנו מתחילים. קצת פלפל חריף, סליחה שאני אוכל בידיים, כן? אני לא האמנתי שזה יקרה לי, אבל זה תפס אותי פתאום. זה משהו שאי אפשר לעמוד בפניו, זה כמו מנצ'יז. מה קורה בקופסה הגדולה שלנו? יותר מדי אוכל, אבל אתם כבר מכירים את זה. טוב, זה נורא מצחיק שעל כל דבר הם חייבים לרשום שמות. באמת, לבנה מעושנת. אוקיי, תודה. חומוס בקר מפורק. חמוצים. באמת טוב, יופי שכתבתם לי, לא הייתי מזהה. יפה. אפשר למחזר, אבל את זה לא. מה עוד הזמנתי? זאת גם כן סוג של התחכמות. עכשיו אני אעשה לכם חידה. מה רשום פה? לא רואים טוב. פרוז' או פרוז' או whatever בבערת. לא מכיר מאכל כזה. פרוז', אבל לעוף בערבית קוראים ככה. איך שלא אומרים את זה, סלחו לי באמת על הבורות, איך צריכים להגיד את זה. אז במקום הפרוז' בבערת, תגידו עוף בבערת, אנחנו בענייני עוף, אתם יודעים. תקשיבו, יש לי באמת פטיש לאוכל הזה. איך נאכל? אנחנו משלוח, אתם יודעים, אבל הבאתי כאן קצת סכו"ם וכאלה להרגיש בן אדם. אבל עדיין אני חושב שאני צריך ככה לטעום כל מנה ולראות מה קורה. יותר מדי פסקים, להירגע, בלי לחץ, בואו נראה. תשמעו, אחת הבעיות בדרך כלל, בהרבה במסעדות שאני מכיר, ולא יפה לומר את זה, שאתה קולט פתאום שעובדים עליך עם החומוס. זה אני אומר עוד לפני שאני טועם אפילו. מה הכוונה? הם לוקחים חומוס של סופרים, או של אחת החברות המוכרות, שהוא בעצם מלא חומרי שימור, חומרים משמרים, לא חומוס טרי ואמיתי, ופשוט שופכים עליו הון תועפות של שמן זית וקצת תבלינים, לנסות להסתיר את הטעם.
עושים את זה גם בטיסות, למשל תודה לאל שאין יותר טיסות אולי, כי באל על אחד הדברים שהיו מטריפים אותי, שאם אתה יושב נגיד במחלקה רגילה, אז אתה מקבל את החומוס הפלסטיק הזה, בטעם של חומוס פלסטיק, אבל אם אתה במקרה בביזנס, אתה מקבל את אותו חומוס, רק לא בפלסטיק, אבל עם שמן זית המון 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 למעלה. טוב, אני מאוד מקווה בשבילם שהחומוס הזה, שהם מגדירים אותו חומוס לבנוני, יהיה חומוס שהם עושים. מה אתם אומרים? אני חושב שהוכחתי לכם עכשיו שאני יכול להיות שחקן פוקר מעולה. בואו, צחקו מולי בקלפים, תפשטו את האור ואת הבגדים. זה אחד החומוסים הכי טובים שאכלתי, תקשיבו, זה מרגיש כמו באמת לאכול. יש כמה מקומות שאני אוהב בדיר אל אסד בגליל, החומוס הזה, ביפר מאוד דומה להם. לא ניכנס עכשיו ללמה, אין לי מושג, זה גם לא מעניין אותי. אני לא הולך להכין את זה בבית עכשיו. כל השאלות האלה, איך אתה מכין את התחינה? לא, אני שם בתחינה קוביית קרח. אל תגלה אבל לאף אחד, זה מה שהופך אותה. תן לי להזמין תחינה. טוב רגע, הפרוז' עוד יחכה, אנחנו בראשונות, הכל פה יהיה בסדר הגיוני. לבנה מעושנת, משהו עם פחמים גם לפי דעתי היה רשום שם בתפריט. כן, באמת מעושנת. מה הכוונה לבנה מעושנת בפחמים? מישהו יכול להסביר לי? דוחפים את הלבנה לתוך תנור עישון? לא נראה לי. פחות אהבתי כי הלבנה יש לה חמיצות חזקה מאוד וטעם מאוד עז, וכאן העישון הזה מרגיש יותר כמו טעם לוואי מאשר, הנה כבר הציון מתחיל לרדת, והייתי בטוח שיש לנו פה מצטיין דיקן. סלט כרובית, שמח שהם אמרו לי, כי לא הייתי מזהה שמדובר בכרובית, ויש פה גם תחינה למטה, אתם רואים? אוקיי, גם כאן יש המון שאלות של רפיסות. רפיסות החומר, אתם יודעים. זוהי ביצה. בטחינה, בבצל. אחת הבעיות בכרובית מטוגנת, שיש לה נטייה להיות רופסת. אני שמח לציין שהחברה שלנו פה מוצקה. מוצקה נאה ושומרת על גזרתה. ולא, אני לא אייל שני. מנגולד וארטישוק. אוקיי. אני לא אוהב שמתגנים לי הכל. יש פה ריחות. המנגולד הוא מושרה באיזה משהו. ממש חבל שאין לכם חוש ריח. זאת אומרת, יש לכם, אבל לא בווידאו. ריח מתקתק, נהדר. זה גם בצל מקורמל, אוקיי. גם סומק. טוב, המנה הזאת גם עשתה לי את זה. אבל הגענו לעוף. א', הקומפוזיציה של הצלחות בתוך הקופסה מאוד יפה. אתם רואים איך זה מונח. ממש יצירת אומנות. וחבל להרוס אותה. רגע, אבל מה זה הסלטון? לננה. אופסה. אז עכשיו זה נראה כאילו יותר בריא כי זה ירוק, אבל לא יודע מה עשיתי לעצמי, לא הייתי צריך את זה. מה עם האור גם? תראו איזה יופי. לא, תשמעו, אני... קוראת לי תופעה לא נעימה שלא קוראת לי בדרך כלל בביקורות. אתם יודעים הרי שאני בא שבע לביקורות, כבר אמרתי את זה 1000 פעם. אני אוכל לפני שאני מבקר, אחרת אתם יודעים, הרעב זה התבלין הכי טוב וכל דבר טעים, ואני אכלתי ארוחת צהריים. רוצים להכיר את האויב הכי גדול של אמא שלי? לא שלי, תכירו. מזהים אותו? זהו האור. אחד הדברים הכי טעימים בתרנגולת, בואו. זה מה שמוסיף את השומן קצת, אחרת זה בשר הזה. זה מעדן. רגע, אתם לא תראו איך זה קורה. וגם כאן, תקשיבו, כל השילוב של הטעמים, דיברתי רק על העוף, כן, למטה,
אני רואה פה שמסתתרים להם כל מיני, זה נראה כמו חיטה, זה נראה כמו פריקי, אבל זה לא פריקי, לא יודע אם זה מעושן או לא. לא. והטעים באותה מידה, 68 שקלים, סביר, מאוד סביר, זה מנה עיקרית, לא, תירגע. ואתם קולטים שעוד לא נגענו אנחנו נגיע לכסף תכף, אבל לא נגענו, יש גם קינוח, לא נגענו, הפרעות קשב, לא נגענו בבצקים, זאת אומרת נגענו בבצק הראשון עם הפרגית, השיש טעוק, אבל לא הגענו למנקיש. מנקיש? זה נשמע כמו מנקי. אני בטוח משבש פה את כל המילים, וכל הלבנונים שבקהל יכולים לצחוק עליי. I couldn't care less, אינני מדבר את השפה. זה אני אמור לאכול עם טחינה וסחוג. סחוג! זה נעשה. תה מרוקאי. וואי וואי וואי, כמה מתוק! באמת הגענו לאזור המתוקים. יותר מדי מתוק בשבילי, אני מאנשי האספרסו, זו הייתה טעות שהזמנתי. מלאבי, 12 שקלים. מה קורה פה? זה הגיוני? אנחנו רגילים לשלם לקינוחים ברמה כזאת בערך 48. איך זה יכול להיות? מלאבי. באמת המחירים שלהם יוצאי דופן, ממש, באמת. בואו תראו את המחירים, למשל. הסלט כרובית עולה לי 42, הסלט מנגולד והארטישוק 34, השיש טעוק, הדבר היפהפה הזה 64 שקלים, העוף כבר אמרנו 68, הלבנה 26, המנקיש 22 שקלים ליחידה, המרקש והמלאבי כל אחד 12 שקלים, מחיר מעולה. מה עם הטעם? לא אהבתי את הסוכר בסוף, אבל בסדר, מתיקות שאחרי ארוחה. אני חושב שהייתה לי ממש רבע הערה בקושי, שגם אמרתי שאני אוריד עליה ציון. אבל מה אני אגיד לכם, בקונסטלציה הזאת של הקורונה, לקבל אוכל כזה במחירים כאלה, ובטעם שמעורר השתאות וריר בפה, גם המשלוח עצמו היה יפה, מהודר. אני שמח, אני לא יודע מי זה ג'מיל, ואני לא מכיר את אבא של ג'מיל, אבל אני ממש הולך לתת להם 9 במדד שלנו, לחלוטין. לא.